Ay. Thank you.
מדהים מה שקורה פה. כמה, כמה אנשים יצאו החוצה. כל הכבוד פתח תקווה. יש פה שירי שלום. אנחנו נעמוד אקדומיה. אני נועה, נועה עם מגפון, תחפשי אותה. תחפשי את נועה עם המגפון. המגפון אצלה, כן. רוצה לעשות טקס. איפה? אבל איפה היא? היא רוצה לעשות טקס, אז זה הזמן. אם היא רוצה לעלות לבלפור, זה הזמן. ברק, תשלח לה הודעה. תשלח הודעה לנועה אם היא רוצה לעשות את הטקס הזה עכשיו. הודעה למה? תשלחי לנועה הודעה שאם היא רוצה לעשות את הטקס הזה עכשיו. בואי, תעמדי פה. Thank you.
את צודקת, אבל לא מייצא שלה את הלאה. עצר כך מה הם אמרו להם, לא כאילו, אז אמרו לי בואו להפגיד. אני אמין, אדוניו! אנחנו מוכרים את זה, אדוניו! עשי שבא! תעלו למדרכה בבקשה.